שלום לכולם, ויופי שאתם נמצאים כאן בשרשרת טיולים, ערוץ הפודקאסטים הקהילתי הקסום סיפור 555, יוזמה מדהימה של יעל. אני שמחה לארח היום חברה וקולגה מיכל ששון. מיכל היא בעלת החברה אדמה, רוח, אישה, מסעות רוחניים לנשים, אשת תיירות כבר למעלה מ-30 שנה, NLPיסטית, מוזיקאית, סופרת ויוצרת ספר ההשראה. אישה אחת יצאה לדרך. איזה יופי, זה מדבר על מסע אחד מיוחד בריפוי אופטימי. אז מיכל, שלום, מה שלומך? וואי, איזה כיף. אהלן, חני. אין דבר שאני יותר אוהבת, אני רוצה להגיד לך באמת בכנות, אין דבר שאני יותר אוהבת מלדבר עם קולגות שלי. אני גיליתי שזה פשוט הדבר הכי מפרה שיכול להיות. נכון, כי אנחנו על אותו רצף. אנחנו לגמרי על אותו רצף, אז תודה שהזמנת אותי. בכיף, בכיף. זה בכלל מיזם מדהים. אז אני שואלת אותך שאלה ראשונה. אנחנו ככה נעבור בשאלות וככה תני לספיריט לעבור דרכך. לגמרי. אני מאוד מעניין אותי, כי גם אני עוסקת בזה, איך התחלת את כל נושא המסעות הרוחניים? האם זאת הייתה איזושהי הערה, חוויה מסוימת, קריאה פנימית שהובילה אותך לעולם המסעות הרוחניים? שאלה ממש מצוינת. אז רגע, אני אפנה אותך לרקע שלי, שתראי שיש פה מין נהר כזה שזורם, זה נהר עלי בסין, שבקרוב אני מוציאה לשם קבוצה וגם שיא ההתרגשות. החיים שלי בכלל וגם אה, ההתחלה שלי עם אדמה רוח אישה, הם מתנהלים בדרך כלל בזרימה. זאת אומרת, המציאות מזמנת לי את עצמה, ואני פשוט לוקחת וזורמת יחד איתה. ואז כשאני כבר זורמת, כן, אני נאחזת, אני כבר עושה. ומה שקרה פה, זה באמת אני המון המון שנים בעולם התיירות, וגם עזבתי אותו, ואז באיזשהו שלב, פתאום מאמצע החיים שלי כבר בגלגול אחר, הייתי גננת, שזה לא קרוב, אבל דומה, אבל אותה עבודה, אם את יודעת למה אני מתכוונת. פתאום קיבלתי אופציה להדריך טיול ביחד עם שותפה שהייתה לי, עם קלריסה טייטל, והיא בעצם באה מעולם הרוח, אני באתי מעולם ההדרכה הגיאוגרפית, ואמרתי, אוקיי, יאללה, שילוב נחמד. אבל את יודעת, מה שקורה לנו, שאנחנו כמו ספוג, אנחנו סופגים את כל מה שסביבנו, ומהרגע שאת נכנסת לעולם הרוח, את פשוט לא יכולה להפסיק להיות שמה. וגם למדתי המון ממנה, בתוך כדי שאני הייתי תמיד המדריכה הגיאוגרפית והיא הייתה הרוחנית, וגם אני למדתי, המשכתי ללמוד NLP ותטא הילינג, ועוד מיליון קורסים שאני כבר עכשיו ברגע זה מהתרגשות לא זוכרת, אבל זה לא ממש משנה, בהנחיית קבוצות. ובאיזשהו שלב גיליתי שאני כבר לא האדמה, אני הרוח, יש לי רוח משלי. ו... ונשים אשכרה באות אליי, לטיולים שלי, בשביל הרוח שלי. עכשיו, את יודעת בדיוק כמוני שכל אחד מגדיר רוח בצורה אחרת, ואפילו בשפות שונות. אני חושבת שהרוח שלי היא יותר, אני אומרת לעצמי שאני רוח שמחוברת לאדמה. אז הרוח שלי היא באמת, אני אומרת, רוחני זה כל מה שמחבר אותנו, כל מה שמניע אותנו, כל מה שעושה לנו טוב, כל מה שגורם לנו להגיע למקום יותר טוב בחיים שלנו. אז למשל, אני מוזיקאית ואני באה עם המוזיקה שלי, שבעיניי זה רוח, זה רוח. חלק מהטיולים שלי ממש מתפעלת על רוח, או כתיבה. אה, שאת יודעת, גם כשאני כותבת, אני מרגישה על פלנטה אחרת, לפעמים שאני נותנת בריטריטים שלי איזושהי סדנת כתיבה, או כתיבת בוקר, אה, דברים טובים קורים. אז כן, אני כאילו באתי מקריאה, אבל קריאה שאני לא ידעתי אותה. אני פשוט באתי להיות מה שאני, באתי להיות מדריכת טיולים, ופתאום מצאתי את עצמי,
גם, לא גם, אלא בעיקר מלווה רוחנית, כי רוח וחומר הרי שלובים אחד בשני, ולכן קוראים לחברה שלי אדמה רוח אישה, כי מה שיש באדמה יש ברוח, מה שיש ברוח יש באדמה, וכל החיבור הזה הוא מופלא בעיניי, במיוחד כשהוא בא עם נשים. מקווה שעניתי על השאלה באיזושהי צורה. בטח, בטח שענית, זה מדהים, ואני כמובן מזדהה עם כל מילה, כי איך אומרים, זר לא יבין זאת, זר לא יבין מה באמת קורה בתמהיל המיוחד הזה, כי אנחנו יודעים שיש המון טיולי נשים מכל מיני סגנונות, ויש נשים שממש לא מתחברות לזה, ואיך אומרים לנו, אל תיתנו לי יוגה, אל תיתנו לי כלום, אני רוצה שופינג, ואנחנו יודעות שכאילו יש איזשהו חשש מהסגנון הזה של הטיולים או המסעות, אז באמת רציתי לדעת, משום שאת יוצאת גם הרבה, איך העבודה הזאת שאת עושה בשילוב עם המוזיקה וכל מה שסיפרת, איך את רואה שהיא יוצרת באמת תהליכי התפתחות אצל המשתתפות? אז זה גם שאלה טובה. תראי, קודם כל, הכל נורא נורא תלוי איך המטיילת שלי מגיעה לטיול. באיזה וייב היא מגיעה ומה היא שמה לעצמה כמטרה. עכשיו, אני גם עברתי תהליך התפתחותי עם השנים. אני עוד זוכרת את השנים שהייתי משווקת את הטיולים שלי והיו אומרים לי, אבל רגע, אני לא רוחנית, אז אני יכולה רק לבוא ולא להשתתף, ואני כאילו אומרת, אין אצלי חובות, רק זכויות, עד היום אני אומרת את זה. אבל עם הזמן, ובאמת בדרך כלל הן היו באות ולפעמים הן לא היו באות, אבל עם הזמן אני למדתי שאני לא רוצה ללכת עם ולהרגיש בלי. כאילו אצלי, אם את באה למסע של מיכל, לאדמה רוח אישה, את באה למסע נשי רוחני, אם זה לא מעניין אותך, הכל בסדר, יש המון המון טיולים אחרים. ואז אני מוצאת שהנשים שבאות איתי באמת בשנים האחרונות, הן באות בשביל החוויה הרוחנית הזאת, אה, בשביל לעבור איזשהו תהליך, ולפעמים הן לא, וגם הן עוברות תהליך. אז איך אני רואה את זה קורה? אני יכולה, א', הן אומרות לי, אני ברוח שלי, אני מדברת המון על יצירת מציאות חדשה, לפעמים אני ממש עושה על זה, יכולה לעשות ריטריט על איך להחליט מה יהיה בחיים שלך. וזה לא רק זימונים שהם מאוד רוחניקים, אלא גם דברים שהם מאוד תכלס בשטח. אז איך לקרוא לחיים שלך שיבואו אלייך, איך לשים את עצמך מקדימה, כל מיני דברים שהם מאוד מעצימים. ואני, א', אני רואה את זה, אני רואה את הנשים ביום הראשון, ואני רואה אותם ביום האחרון, ואני רואה את הגב שזה כובד, את הכתפיים שהם ככה, אני רואה את ההזדקפות הזאת פיזית ורוחנית, וגם הן מספרות לי, פתאום אני יכולה לקבל אס.אם.אס, אני אספר סיפור מאוד מאוד ישן, זה מלפני הרבה שנים, אה, היינו בפסגת ההימאליה והייתה איזושהי מדיטציה, ואחת המטיילות שלי שהייתה כבר בחורה די מבוגרת וגם פרופסור וגם מוסלמית, שחיפשה את זיווגה, סיפרה לי במדיטציה תיאור מדויק של החתונה שלה ושמלת הכלה, והפלא ופלא, אחרי חודשיים או שלושה, לפתע פתאום קיבלתי הזמנה, והנה השמלת כלה הזאת עמדה ממש מולי, זה היה מדהים. עכשיו זה היה כאילו משהו שהוא מאוד מאוד גדול, אבל זה מספיק לי שאישה למשל שהייתה אצלי בסדנה שקראתי לה החלום האיטלקי, ולימדתי איזושהי דרך מאוד ספציפית להגשמת חלומות, קראתי לה תהליך החוצפנית, והבחורה הזאת חודש אחרי, שבחיים לא פגשתי אותה, לא, היא באה פעם ראשונה, היא מתקשרת אליי ואומרת לי, תשמעי מיכל, בא לי להיות חוצפנית, אני באה איתך, נדמה לי זה היה לסרי לנקה אז את רואה איך זה קורה, את רואה שיש ערך לעבודתנו, בעצם זה שאישה מרשה לעצמה לבוא לטיול ולעוד טיול, ושמה את עצמה מקדימה, זה טוב לי, זה מספק אותי. וואי, כן, תשמעי, בעיניי, המסעות האלה שהם בתמהיל המיוחד הזה, אני קוראת לזה קורס זריז, וזה מהיר, מהיר, מהיר להתפתחות אישית, כאילו זה לפעמים חוסך שנים של עבודה. מה לגמרי. שקורה במעבדה הזאת,
זה דבר נפלא. יופי, אז עכשיו מאוד מעניין אותי המקומות האלה שאת מוציאה את המסעות הרוחניים. מה קורה, אה, איך אנשים בוחרים לצאת למקומות האלה, איך את בוחרת אותם? אני שואלת את זה כי אני נמשכת למקומות, למשל, של אתרים אנרגטיים שהנשמה, שחייתי בהם, שיש לי חיים אחרים בהם. מה מושך אותך להחליט, אוקיי, עכשיו אני לשם, עכשיו אני לשם? מעניין. אז אצלי זה עובד קצת אחרת. אה, קודם כל, אני חושבת שמסע רוחני אפשר לעשות, באמת, אני יכולה לעשות בכל מקום. וכבר מזמן מזמן, כשהגדרנו את השם של אדמה רוח אישה, אז אמרנו שהאדמה היא התפאורה המדהימה של המסע. לאדמה, למרחב הזה, יש לו איזשהו וייב באמת אנרגטי, כמו שאת אומרת. ש... שאני מגיעה אליו, אני מתחברת אליו בצורה שאני מתחברת, ולפי זה אני יוצרת את המסע הרוחני. זאת אומרת, אם אני אעשה בזה רגע סדר, אני בוחרת את המקום לפי מה שבא לי. יכול להיות שנסעתי במקרה לטיול עם המשפחה בסקוטלנד או באירלנד, והבנתי שאני רוצה לעשות שם מסע רוחני, ואז מכיוון שאני נמצאת כבר במקום, הרוח שלו מדברת אליי. אני פתאום יודעת בדיוק איך לקרוא לו, כי אני גם קצת, איך קוראים לאנשים האלה שעובדים במשרד פרסום ונותנים את כל השמות והטייטלים היפים, ברח לי מהראש. אז אני גם קופירייטרים. קצת, איך? קופי רייטרים, נכון. אז אני גם קצת קופי רייטרית, אבל מה שיפה שזה לא סתם קופי רייטינג. אני באה למקום, אני מרגישה את הרוח שלו, אני עושה קופי רייטינג ונותנת לו שם, והשם הזה זה מה שקובע את כל הווייב של הטיול. אז למשל, סתם אני אתן דוגמה שנסעתי לדק, שזה ההימאליה הגבוהה. עלה לי השם מבט מלמעלה, ובאמת זה היה מין טיול מסע כזה של פרופורציות, שאת מסתכלת מלמעלה על עצמך, על החיים שלך, ופה במקרה זה ממרומי ההימאליה בגשמי, אבל ברוחני זה מהמרומים שלך, ומקבלת פרופורציות ותובנות על החיים שלך. אז הודו זה נורא קל, אני לא יודעת אם את מוציאה טיולים להודו? כן. אז גם. הודו, היא באמת מביאה את עצמה בעצמה. אני כבר מזמן גיליתי שאין לי מה להתאמץ בכלל ולהמציא שום דבר. אני נוסעת להודו, היא כבר רוחנית בעצמה, את פשוט רק צריכה לרכב על הגל. יש לי 4 מסלולים שונים בהודו, שאני מאוד אוהבת, ברג'סטן, בהימאליה הנמוכה, בהימאליה הגבוהה, בדרום. אני כמובן מכינה את המסע עצמו, אבל לא צריך שום דבר אחר, שום נושא ושום כלום, כי פשוט זה מביא את עצמו. את פוגשת בדרך את הרוח, את פוגשת את הסיפורים, ותמיד יש לי מה להגיד, כמו שאת שומעת. תמיד יש לי מה להגיד, תמיד יש לי סיפור, ותמיד יש איזה סיפור, זה כמו סיפורי חז"ל, כן, הסיפורים שלי, בסוף יש להם איזושהי תובנה. אז זאת הודו. יש מקומות שאני נמשכת אליהם, למשל, בגלל הנוף, למשל קוסטה ריקה, שאת האמת שהגעתי אליה פעם ראשונה, אמרתי, בואנה, איזה מסע רוחני אפשר לעשות פה? אין פה שום תרבות במקום הזה, אין פה, יש פה נוף יפה. אבל את יודעת מה? אני הקשבתי טוב טוב, ואני גיליתי שיש בקוסטה ריקה תרבות מטורפת של הטבע. עכשיו, אני תמיד לוקחת איתי גם מדריך מקומי, וזה היה מדריך שהוא איזה פרופסור לבוטניקה, שיודע להסביר לך על כל צמח וכל עלה, ואת פשוט רואה איך יש שם תרבות של טבע, איך יש צמחים שמגינים על צמחים אחרים, ואלה שחיים עם צמחים אחרים, ואלה שניזונים, זה פשוט מרתק, באמת. ומזה את כמובן גוזרת לרוח שלך. אז זה באמת באמת מדהים. יש עוד מסלולים כמובן, גם שאלת אותי על תאילנד, גם לשם אני נוסעת. עכשיו שמתי מאחור התמונה של סין, בגלל שזה הולך להיות מסע מאוד מאוד מרגש בשבילי, כי אני התחלתי את הסיבוב שלי כמדריכה טיולים בסין. אני למדתי לימודי סין וסינית, ואז התחלתי להדריך, ו10 שנים הדרכתי בסין. ואז, את יודעת, החיים קרו, ילדנו ילדים, עשינו משפחה, הגענו למקצועות אחרים, חזרתי, הדרכתי בהודו, הדרכתי בכל המקומות שאני מדריכה, והשנה החלטתי שאני סוגרת מעגל,
ומוציאה קבוצה לסין. ואני אגיד לך, זה מאוד מרגש כל התהליך הזה, גם לתכנן את זה, גם להבין שזה מאוד מאוד שונה, וגם ההרשמה שכאילו עוד לא הספקתי אפילו לפרסם, ופתאום נשים פונות אליי, כי זהו, כי זה משהו באש הנשמה שמושך אותם, נכון? לגמרי. כן, איך זה, יש מסעות שאתה, עד שהם מתהווים, זה לוקח זמן, במסעות שבום, עוד לא הספקת, זה מדהים. השאלה הבאה היא שאלה שתמיד גם מעניינת אותי, גם כמנחה וגם כמורה רוחנית. מה בעינייך הייעוד המרכזי שלך היום? מה את מרגישה שהשליחות שלך לדור שהוא מורכב מבנות 20 עד בנות 80, אלה שהם בעצם קהל היעד שלנו? אמ, טוב, זה לא שאלה שהיא פשוטה, כי כן, אני בן אדם מאוד רב גוני, ואני כביכול עושה המון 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 דברים, ממוזיקה וכתיבה והדרכה והנחיה ועוד ועוד ועוד. אבל אני חושבת שאם ברצינות אני אסתכל לעצמי בעיניים ואנסה לענות על השאלה הזאת, אני אענה את התשובה הכי בנאלית שיכולה להיות, כי אני רואה שזה פשוט הולך איתי כחוט השני כבר 30 שנה או יותר, והמילה הזאת היא פשוט אהבה. יש בי משהו שנורא נורא אוהב, גם את המקומות שאני נמצאת בהם, גם את האנשים שאני הולכת איתם, גם את האנשים שהם בצוות שלי. אני, יש בי משהו שנורא אוהב וזה נורא נורא בולט, ואני יודעת שאנשים לפעמים, נשים, מתעקשות לצאת איתי בגלל הווייב הזה של מה שהאהבה הזאת מאפשרת, שהן יודעות שאין דבר שאני לא אעשה בשבילם. האהבה מוליכה אותי בלפעמים, לפעמים טכנית גם. אני אשנה את מה שאני התכוונתי לעשות, אם אני אראה שהקהל האהוב שלי צריך משהו אחר באותו רגע. וזה נורא נחמד שהייעוד שלך הוא אהבה, כי אז זה אומר שאת יכולה לעשות באמת מה שאת רוצה, וכל דבר יפזר את האהבה בעולם. אז גם כשאני שרה את המוזיקה שלי, אז אני מרגישה שאני מפזרת רסיסים של אהבה, ובגלל זה האנשים אוהבים לבוא לשיר איתי. וגם כשאני כותבת, אז כותבים לי בחזרה תגובות ממש דומות, כן? זה לא שאני צריכה שיכתבו לי וואי, איזה מהממת, איזה מקסימה, אבל כותבים לי, רואים שאת אוהבת את זה, רואים שאת אוהבת את זה, קוראים שאת אוהבת את זה. וזהו, האהבה זה מנוע מאוד מאוד חזק, מנוע רוחני מאוד חזק לעשות כל דבר, ואני ממש ממש ממליצה עליו. ואני לא זוכרת מי אמר את זה, אולי את זוכרת, כי יש כל כך הרבה אנשים גורואים שאנחנו עוקבות אחריהם. אולי ג'רלד פורד או וולט דיסני אמר, תעשה מה שאתה אוהב ולא תעבוד יום אחד בחייך. אז אני בעד ואני מפיצה את זה לעולם. אל תעשי את מה שאת לא אוהבת ואל תסבלי, פשוט תעשי מה שאת אוהבת והכל יסתדר. וואי, טוב, את יודעת שאני אוהבת אותך. וזה עכשיו נשמע ממש מרגש מאוד. אמ, יש לי שאלה ככה מהקישקס שלי, כי את יודעת, אנחנו קולגות. אמ, אנחנו יודעות מה זה לארגן קבוצה, מה זה להכיל את כל האנשים, כי אנחנו יודעות שנשים, בעיקר נשים, שהן עוזבות את הבית, שהן עוזבות את השדה הבטוח שלהם, משהו, ומשהו קורה בתוך הקבוצה. וכשאת מבקרת בכל המקומות, ואנחנו יודעות שיש המון אתגרים ובלת"מים והרבה בלאגנים שאף אחד לא יודע עליהם, אותי מעניין מה עובר עלייך כאישה, לא כמנחה, כאישה. מה עובר עלייך, איך את עוברת את התהליכים, מה קורה כשאת פתאום נתקלת באיזשהו אתגר עם אחת המשתתפות. את יודעת למה אני מתכוונת? מה עובר עלייך? האם גם את מרגישה שאת מתפתחת או את רק בשירות? את שואלת אותי על מאחורי הקלעים שלי בעצם. שאלה שלנו, כן.
שלנו. אז תראי, שוב, בגלל שיש לי באמת ניסיון עצום, עברתי התפתחות עצומה גם בשטח הזה. את יודעת, באחד הטיולים הראשונים שלי, אה, זה היה כבר, כמובן אחרי שהייתי גננת וכבר הייתי מדריכת טיולים, אבל אחד הטיולים הראשונים שלי באדמה רוח אישה היה איזה טאקל של מים חמים במקלחת שלא הייתה, ובכלל של חדר שהיה מתחת לכל ביקורת, ואישה שמאוד מאוד כעסה והגיעה אליי. ואני, בדרך הטבעית שלי, כאילו, פשוט, לא יודעת, איכשהו אמרתי, הצבתי לפניה את המציאות, הצעתי לה אופציות לפתרונות. הייתי כל הזמן מאוד שקטה ורגועה, אה, ואיכשהו זה נפתר. אבל אני לא ראיתי את עצמי מבחוץ. כשהסתיים הטיול, פתאום נשים התחילו להתקשר אליי ואמרו לי, הדבר היחיד והכי חזק שאנחנו נזכור לך בטיול הזה, זה איך התמודדת עם הבעיה הזאת. כי האישה הזאת היא הייתה, בסדר, זו זכותה, היא הייתה מאוד מאוד כועסת. הם אמרו לי, איך את שומרת על כזה קור רוח, ואיך הכל בעדינות, ואיך הצלחתי לפתור את זה בסוף. עכשיו, אני אמרתי לעצמי, על מי מדברים? כאילו, בטוח שזה אני לי יש סבלנות, מה פתאום? אני הכי בפנים. אבל כנראה את יודעת, זה משהו טבעי שבא עם התלבושת של המדריך, בא גם כזה מין שלווה אחרת שמאפשרת לך להתמודד עם בעיות. וברגע שעליתי על זה, אני היום ממש משתמשת בזה. זאת אומרת, אני איתם, אני בקבוצה, אני כאילו חברה שלהם, לא באמת, כי אני זאת שאחראית על כל העניינים. אני שומרת על עצמי, כי אני לא יכולה שדברים יהיו יותר מדי קרובים אליי, כי למדתי גם שאני מאוד רגישה, ואני באמת לוקחת כל דבר ללב, אני יכולה אחרי זה לבכות בלילה, כי היא אמרה לי משהו, או קרה משהו. אני מאוד מאוד שומרת על עצמי. ומהצד השני, אה, באמת, אה, ברגע שאני בפוזיציה של המדריכה, האישה מיכל, היא נמצאת בצד. כי אחרת היא תפריע לי. ואני יכולה לתת לך דוגמה שאני פעמיים התמודדתי עם ההיתקעות בחו"ל, פעם אחת בשביעי באוקטובר, שזה היה נוראי, שהייתי צריכה להכיל גם את כל מה שקרה, גם את הבן שלי שבעצמו היה בממ"ד באיזה אחד מהקיבוצים בדרום, גם את כל הדאגות שלהן, גם את הטיול, שמה לעשות איתו, וגם למצוא טיסה חלופית. ואני זוכרת שאמרתי לעצמי, עכשיו את תהיי בצד. אני לא שמעתי חדשות, לא ראיתי סרטונים, אני הייתי ממוקדת בלמצוא את הפתרון של התעופתי ובלהרגיע אותם. והרגשתי שאני, שני הפכים, ממש, יש איזו אישה אחת שמתה להתפרץ בבכי ב, ומתאפקת, ואישה אחת שהיא לגמרי רגועה, ו, ואני חושבת שזה מה ששמר על הקבוצה שלי, אני יודעת שזה מה ששמר על הקבוצה שלי. עכשיו, בפעם השנייה שזה קרה, כשזה קרה עכשיו בחרבות ברזל, אני כבר באתי מוכנה, אני כבר באתי עם התלבושת המתאימה, ואם המטיילות שלי עכשיו ישמעו אותי, אלה של הקבוצה האחרונה, הם יגידו לך שאין דברים כאלה. היה לנו שינויים שם על בסיס דקתי. אני חושבת שהיה יום אחד שהם הוציאו והכניסו מזוודות וארזו ופרקו אולי 5 פעמים. והמדריכה תמיד נשארה רגועה. ותמיד קשובה, ותמיד קשובה לכל בקשה. זה ממש מדהים. עכשיו, אם אני אסתכל על זה מבחוץ, אני אגיד, וואי, זה לא אני. אני מבפנים, גם כן, את מתעצבנת, אבל היא נשארת בחוץ, האישה הזאת, אוקיי? עכשיו, מה עוד? היה לי עוד איזה סיפור בעניין הזה שאני כרגע לא זוכרת אותו, כי כמובן אלה שני מקרים מאוד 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 חזקים. הרי כשאת מדברת על 30 שנה, אז בעצם התחלת את זה כאישה צעירה, וגדלת בת- בתוך הדבר הזה. נכון. כן, אז זהו, אז אותי זה מעניין לראות מה את מרגישה שממש ממש הצלחת להטמיר, דברים שלך אישיים, איך הם בתוך התהליכים של המסע, בנוף, באנשים עצמם, הרי הכל זה שיקופים ומפגשים. איך את רואה את הצמיחה שלך האישית בתוך הטיולים האלה? תשמעי, בעצם 30 שנה זה, אני גדלתי בתוך זה, ובמיוחד ב-15 שנה האחרונות שזה העסק שלי, ושזה אדמה רוח אישה. אה,
כל תהליך שאני מעבירה, תמיד, כולל תהליך החוצפנית שהפך אותי לעוד יותר חוצפנית, תמיד הכל עובר דרכי ומצמיח גם אותי. אני חושבת שזה עוד דבר, איזה רוח כזאת שסוחפת אנשים, כי אני באמת, אני כמו ילדה קטנה. אני מתלהבת מבחוץ, אני מתלהבת עכשיו מההרים של גוילין שמאחוריי, אני מתלהבת מהמדבר במרוקו, אני מתלהבת מההימאליה. ואז בעצם מה שהמטיילות שלי מקבלות זה פילטר, זה כאילו, זה עובר דרכי, אבל זה לא משאיר אותי בלתי נגועה. זאת אומרת, אם הן צומחות, גם אני צומחת. אני מרגישה שזה, כאילו, כמובן שזה זה לא תמיד צומח ביחד, כן? מיד, כמו שאמרתי, אני חייבת לשמור על עצמי, ואת מבינה למה אני מתכוונת, אני לא יכולה להיות 100% חלק מהקבוצה, כי יש לי פה תפקיד, אבל גם בתור המדריכה אני עוברת את כל התהליכים שהן עוברות. אם אני עושה, גם אפילו אם אני עושה מדיטציה בדמיון מודרך, אני עוברת את המדיטציה בעצמי, כשאני אומרת אותה, אני שומעת אותה, אה, וזה, וזה משנה אותי. אני יכולה להגיד לך שאני ממש לא אותה בחורה, בטח שלא זאת שלפני 30 שנה פעם ראשונה ברגל רועדת הדריכה טיול לסין, ואפילו גם לא זאת שלפני 10 שנים הוציאה טיולים להודו, וגם לא זאת שלפני 3 שנים יצאה מהקורונה והתחילה להדריך לבד. משהו במפגש הזה שאני מאפשרת, כן? כשאני מאפשרת להן את המפגשים האלה, אני מאפשרת גם לעצמי. ודרך אגב, רק בינינו, דבר מאוד חשוב שאני מרגישה שהצלחתי להשתלט עליו מעט, זה הסיפור של הילדה הקטנה, הזאת שתמיד מנהלת לנו את החיים, שאני מאוד מאוד רגישה אליה, ושנים, שנים, שנים, היא הייתה גורמת לי לבכות במיטה בסוף יום טיול, בגלל משהו שלא הצליח. אבל עכשיו אני והיא, את יודעת, זה תהליכים של שנים, טיולים של שנים, ניסיון. אני והיא כבר די בסדר. וכשהיא באה לה לנהל אותי, אז אני אומרת לה, חמודה שלי, את ממש מקסימה ואהובה, בואי שנייה, תלכי רגע לישון. תני לי רגע לנהל את העניינים, ואני מרגישה כאילו, אני עולה שלב, אני פתאום גדלה, פתאום נהיית מיכל הגדולה. אז זה דברים שקורים לי בטיולים. אותך לגדולה. אה, ככה לסיום, כי נשאר לנו בדיוק כמעט, אוטוטו אנחנו מסיימות. כיוון שגם אני יוצאת עם מדריכים, לפעמים אפילו מדריכים מהארץ לכל מיני מקומות, אני רואה את ההבדל בין המדריך, שהוא צריך לדבר על הידע ועל הכל, לביני. יש הבדל בהתייחסות ובגישה בין מדריך תיירים רגיל שבא ומספר לקבוצה לבין מנחה של טיולים רוחניים. עכשיו, עד שניהם. אז, אה, אז זה באמת בעיניי, כי אני יודעת שתמיד אני יוצאת עם מדריך, אני יודעת שלא יהיה לו אכפת בכלל מה קורה בקבוצה, ממש לא, זה לא הייעוד, זה לא הגישה. אז לכן, איך את עושה באמת, לסיום, כי נשארה לנו דקה, איך את עושה את השילוב, ובקצרה, מה היעדים החדשים שאת רוצה לנסוע אליהם? קודם כל, אני אגיד לך בקשר לשאלה שלך, זה מאוד פשוט. אני קוראת לטיולים שלי עין בחוץ ועין בפנים. וככה אני גם מציגה על המטיילות שלי. כאילו, עין בחוץ אני מדריכת גיאוגרפית, מדריכת תיירים מושלמת, ועין בפנים אני מסתכלת פנימה, וככה אנחנו כל הזמן מטיילים, ואני יכולה בתוך נסיעה של 3 שעות, 3/4 שעה לעשות הרצאה, אני לא יודעת, נגיד על הבריטים בהודו, ואחרי זה חצי שעה לדבר על הייעוד שלנו בחיים, ועוד משהו שקשור לתפיסה ההודית ואיך זה משפיע עלינו. בקיצור, אני פשוט משלבת את זה עוברת בלי שום היסוס ובלי פקפוק מנושא לנושא. לגבי המסעות הקרובים שלי, אז טוב, את יודעת, אנחנו בסוף תקופה לא קלה, אז אני כרגע מתמקדת בשני טיולים עיקריים, אחד זה סיני שהולך להיות בתחילת יולי, השני זה סין שהולך להיות בסוכות, ולגבי השאר אנחנו נראה מה יזומן לנו בהמשך. יהיה לנו עוד הודו בטוח, עוד פסטיבל הולי בפברואר, ולגבי השאר, מי יודע, ניתן למים לסחוף אותי בזרם. תודה, תודה חני. מקסים.